נתן אלתרמן, האם השלישית מתוך כוכבים בחוץ. אמהות שרות, אמהות שרות, אגרוף רעם ניתח, דומיה חזקה, בחוצות הריקים צעדו בשורות, פנסים אדומי זקן. סתיו אנוש, סתיו יגע ולא מנוחם, ומטר בלי אחרית וראש, ובלנר בחלון, ובלאור בעולם, שרות אמהות שלוש. ואומרת אחת, ראיתי הוא כעת, אנשק בו כל אצבע קטנה וציפורן, אונייה מהלכת בים השקט, ובני תלוי על ראש התורן. ואומרת שנייה, בני גדול ושתקן, ואני פוקטונת של חג לא תופרת, הוא הולך בשדות, הוא יגיע עד כאן, הוא נושא בליבו כדור עופרת. והאם השלישית בעיני התואה, לא היה לי יקר כמוהו, איך האבך לקחתו ואינני רואה, אינני יודעת איפה הוא. אז הבכי רוחץ את הרסי השילה, ואולי עוד לא נח, ואולי הוא מודד בנשיקות כנזיר משולח את נתיב עולמך, אלוהי.